טוב, אז ברוכים הבאים לעוד פרק של פרונטקאסט. לצידי חברי היקר, אדיר קנדל. מעניינים, אחי. מה קורה? עוד פעם נפגשים. כן, לשמחתי, יוצא לנו להקליט עוד פרק. היום אני מאוד מתרגש, תדע לך. למה? יש לנו אורח של כבוד, מה שנקרא. כמה מילים ככה לפני פתיח. אני חושב שאין צורך להכביר מילים. אתה אומר גיל תייר, כולם מבינים. אז כבר אמרת. כן, כן. אבל אנחנו, אחרי הפתיח, ניתן לו גם קצת לספר על עצמו. טוב. ואני אפילו אתן ככה איזה אנקדוטה קטנה, איפה אני פעם ראשונה פגשתי את גיל. אפילו אני לא זוכר. כן, היית על הבמה ואני בקהל. אז פתיח קצר וממריאים. טוב, ברוך הבא, גיל תייר. אהלן. מה קורה? מדהים, כיף. כיף? כן, ממש, כיף לי להתארח פה. איזה כיף. ברוך הבא. תודה. היום בפרק אנחנו הולכים בעצם לדבר על כל המורכבות שבפיתוח המודרני של פרונט, ואיך אנחנו יכולים לפשט את זה. גיל בעצם העלה את זה באיזושהי הרצאה, שאנחנו נשים את הלינק שלה בתיאור, אבל הבאנו אותו במיוחד לפה, כדי לענות על השאלות אפילו בצורה קצת פחות רשמית כמו הרצאה ועל במה. אבל גיל, לפני זה אולי תספר לנו קצת עליך. כמה מילים. למי שלא מכיר. כמה מילים. אז וואו, אני זקן. אני חושב שיש מישהו בפרונטן שהוא יותר מבוגר ממני. 35 שנה פלוס במקצוע. אבל מי סופר? מ-1900, אני. לא אכפת לי, כאילו, אנשים מצנים את הגיל שלהם, אני פאקט, כאילו, אני אף. מ-92. סליחה, מ-87, כשהתחלתי עם אמרם. פרונט. לא, לא היה פרונט אנד בק, היה אינטרנט. כן. תכלס, תקשיבו, זה כאילו, זה קטע פסיכי, אבל הפעם הראשונה שעשיתי פרונט אנד היה עכשיו במייקרוסופט. עד עכשיו עשיתי רק בק-אנד, או כלום. או טולינג, כאילו, יש לך היסטוריה של בניית טולינג, אני זוכר, יש לך איזשהו פקאג' שאתה בנית אפילו? יש כל מיני דברים קטנים, אבל זה ממש ממש בקטנה. אז כן, אז פעם ראשונה אני מרצה על פרונט-אנד מלא, מדבר על זה, טסטינג, אבל תכלס, פעם ראשונה שאני עושה פרונט-אנד זה בשנה האחרונה. שנה האחרונה. כן, זה הכל. אבל כאילו מלא חברות, אפילו הקמתי חברה בשנת 2000, לפני ההתפוצצות של הבועה, שאף אחד כבר לא זוכר בכלל על איזה בועה מדובר. באג 2000. מתסכל נורא. הקמתי חברה, all I got was this lousy t-shirt, כי לא יצא מזה הרבה, וגיליתי גם בחברה הזאת וגם באופן כללי שניהול זה לא בשבילי, כאילו כולם עודדו אותי להגיע למשרות ניהול, אבא שלי, אמא שלי, חברים שלי, אני עוד זוכר, כאילו, אני בגיל 20, אומרים לי, תתחיל, כאילו, אחלה שאתה מתכנת ושאתה אוהב את זה וזה, אבל תתחיל לכוון למשרות ניהול, ראש צוות, למה? כי שם הכסף, וכי אם אתה תמשיך לתכנת, באיזשהו שלב יגיעו הצעירים ויאכלו אותך בלי מלח. היום זה יגיע ה-AI ויאכל אותך. היה את תקופה שלי, יבואו ההודים ויבואו האוקראינים, אבל זה לא קרה, איך אתה מסביר? אמרתי, כאילו, לא מעניין אותי, כאילו, אוקיי, שיבואו. והמשכתי את זה, וכן, קצת ניהלתי פה ושם, ראיתי שאני שונא את זה, ואני גם לא מאוד טוב בזה, והמשכתי לתכנת, והנה אני 35 שנה, ואני מתכנת, ואני חושב שזה, בשבילי לפחות, כן, זה המסלול הנכון. אז לכל הצעירים שם שמפחדים ואומרים להם לא, משרות ניהול ותהיו ראש צוות, אחרת תמותו, זה לא נכון. זה פשוט לא נכון. איך אני מסביר מה? איך אתה מסביר את זה שכאילו נשארת מפתח עד היום וההודים לא החליפו והצעירים לא החליפו אותך? אני מת על זה. כאילו זה... אתה פשוט אוהב את זה. אני פשוט אוהב את זה, אני מגיע הביתה ואני קורא בלוגים, כאילו, לא שאני, כאילו... לפני השינה אתה פותח קוד של איזשהו NPM package אקראי ומתחיל לקרוא. יותר בלוגים וכאלה, אבל כן, לא, אם הבלוג מצביע על איזשהו NPM package, אז כן. אבל כאילו, משלמים לי על זה? כאילו, וואו, איזה כיף, אני כאילו עושה את מה שאני אוהב, ועוד משלמים לי על זה. ולא מעט. אז זה הסיבה.
כן. תקשיבו, משרות ניהוליות זה אחלה וחסר, תמיד חסר, אני לא נגד. כן. אבל המון באים אליי ושואלים, תגיד, אתה כבר מלא שנים וזה עובד? ואני אומר להם, כן, זה עובד. אבל צריך להיות חדים, לא להיתקע. לא להיתקע בטכנולוגיה מסוימת וכן הלאה. כל הזמן ללמוד. בדיוק. אין ברירה, אני כבר עברתי איזה 3 מהפכות משמעותיות בעולם הפיתוח. שמה? מתי? הווב, כמובן, שינה את העולם. לפני זה לא היה אינטרנט, פיתחנו, כן, שלא תבין. כן. כל הנושא של פרונט-אנד עבר 2 מהפכות פחות או יותר. בהתחלה כל מה שהיינו עושים זה כותבים JavaScript, כן, סינגל פייל כזה, כן. בשביל להוסיף קצת אנימציות לדף HTML, והכל היה סרבר סייד וכן הלאה. ואז המהפכה של פרונט-אנד, לפני React, ואז הגיע React ואנגולר, ושינו את כל התפיסה של איך מפתחים אפליקציות. האמת שהיו הרבה מהפכות. אני חושב כמעט כל גרסה של HTML הביאה את משהו חדש. אירחנו פה את אביתר אלו שדיבר איתנו על תפסים, שזה נכנס רק ב-1995. נכון. וכאילו מה זה היה ווב לפני שאני מדמיין את הווב בלי תפסים, בלי אינטראקציות, זה ממש הזוי. זה הפיצ'ר הראשון, הפורם. כן. נכון. ואחרי זה... והיה את ה-JavaScript ואנשים לא יודעים, אבל קראו לזה Dynamic HTML. פעם HTML היה סטטי, כאילו קיבלת את ה-HTML ולא יכולת לשנות איזשהו קלאס, או לשנות, לא היה קלאסים בכלל, אז נעזוב את זה. לא יכולת לשנות את הדום אלמנט, להוסיף דום אלמנטס, what you served is what you got. כן. ואז, חברים, אני יודע שזה מדהים, אבל מי שהכניס Dynamic HTML לעולם, היה חברת מייקרוסופט, עם IE3. הם באו ואמרו, אנחנו רוצים לאפשר לשנות הכל, והם יצרו בראוזר שאי אפשר לשנות הכל. ואנחנו חייבים להם את ה-Document Object Model. כמובן, הם איבדו את זה ב-IE6 איפשהו, כן? נעזוב את הקטע הזה. אבל באמת, אנחנו חייבים להם 2 דברים. וזה שאני עובד במייקרוסופט, אני עובד במייקרוסופט, זה ממש לא, אין פה פרסום למייקרוסופט, אני עוקב אחרי החברה הזאת סך הכל חברה אנונימית, טוב שאתה פה. מ-whenever. דרך אגב, אנקדוטה, התקבלתי למייקרוסופט ב-92. כן, זו הפעם הראשונה שהלכתי לחפש עבודה, והתקבלתי למייקרוסופט ולא עוד חברה, הלכתי לעוד חברה. טעות כלכלית מטורפת, אם תחשבו על זה. כן. אבל בסדר, לא נורא. זהו, ואחרי זה גם הגענו והדבר השני שמייקרוסופט הביאה לעולם, ואנשים לא יודעים את זה, זה אייג'קס, Fetch. בדיוק מה שבאתי. XML, HTTP request. פחות או יותר באותו זמן גם העפנו את הפלאשים לא, פלאשים זה היה מעלה אחרי. אייג'קס קרה עוד בשנות ה-90 איפשהו. הם החליטו לפתח את Outlook for the Web. זה היה אפליקציה, זה עוד לפני Gmail. ואמרו, אוקיי, איך אפשר? זה חייבים להביא דברים מהסרבר וכן הלאה. אז הם ימצאו את XML HTTP request. ואנחנו גם חייבים להם את זה. אז השילוב הזה של DOM ו-XML HTTP request בעצם בא ממייקרוסופט. בואו לא נשכח להם את השנים המזעזעות שהם החליטו שהווב זה חרא ותקעו את אינטרנט אקספלורר בלי לזוז, כן? אני מקווה שהיום הם מחפרים על זה, אבל היו להם שנים מאוד רעות. היום זה כבר לא נכון. סליחה על שיעור בהיסטוריה. מגניב, אז מה אתה עושה בעצם היום במייקרוסופט, אם מותר לשאול? פרונט-אנד, כרגיל. כאילו איזה מוצר? אנחנו עובדים על מוצר שנקרא, מוצר מדהים, שנקרא קוסטו. קוסטו הוא, מי שמכיר ספלנק, לוגס.io, הוא לוג אנלייזר ששותה לוגים, לא רק לוגים, זה יכול להיות אינפורמציות מכל מיני זה, ופטאבייטים וזטאבייטים של דאטה. ואז אפשר לעשות query, תביא לי את כל ה-exceptions מוושינגטון, מהיוזרים האלה והאלה, בין השעות האלה והאלה, שמכילים את המילה whatever, crash. היום היה לי את זה. ואז פשוט, ה-query קורה תוך שניות, ומאוד מאוד מהיר. זה התחיל בתור פרויקט פנימי, עבור הצרכים הפנימיים של מייקרוסופט. פרויקט כחול לבן שהתחיל בארץ. נייס. כן? וכל מייקרוסופט משתמשים בו, אופיס, אז'ור, תחשבו על כמויות הלוגים שיש לדברים האלה. כן. ואז ראו כי טוב, והחליטו להפוך את זה למוצר עצמאי שגם מוכרים אותו. אז רוב הקבוצה היא בקאנד. תחשבו על כמויות הדאטה שהם עושים. אבל כמובן צריך לעשות את הקווירי, לראות אותו, דשבורדים. אז יש קבוצת פרונט-אנד מאוד רצינית, מאוד כיפית, מאוד מקצועית, יש לי את הכבוד להימנות עם חבריה. איזה כיף. יש לך גם הרבה עשייה מעבר לים, מה שנקרא, נכון?
כן, אני מרצה, כאילו, אוקיי, יש את הקטע של ההרצאות של כנסים. וויקס הכניסו אותי לזה ב-2015. אני זוכר את ההרצאה הראשונה שלי בג'אווה-סקריפט ישראל על פרומיסים. כן, על קולבקים, פרומיסים ו-async await. טכנולוגיה פורצת דרך בזמן. אף אחד לא ידע על מה אני מדבר. זה היה מדהים. אז כן, ואז גיליתי את העולם הזה של הרצאות חול, וזה מה זה כיף. כאילו, אתה משלמים לך מלון, טיסה, אתה פוגש את כל האושיות הכי גדולות בעולם הפרונט-אנד, בק-אנד, whatever. כן צידות, מי שזה לא יהיה, עוד פעם, מדבר איתם, שיחות מסדרון, אתה הולך לנוד קונף EU, ואתה פוגש את כולם, את מתאו קולינה, ואת... כבר פתאום שכחתי את השמות. פשוט מדבר איתם בארוחת בוקר, וזה פשוט תענוג וכיף. ויש לך את ה-added value של לעלות לבמה, להרצות על דברים שאתה אוהב, ולתת לאנשים את ה-value הזה של הלמידה שלך. זה צד אחד, כן. והצד השני זה TC39. כן, זה התחיל בתור בלוג פוסט. אני גם מדי פעם כותב בלוג פוסטים. הכל מתחיל בתור בלוג פוסט. כן, כתבתי על JSDoc. אני מניח שאנחנו נדבר על JSDoc, annotations. כתבתי בלוג כי אני מאוד אוהב את ה-JSDoc וטייפים, נגיע לזה. והיה שם רנט בהתחלה, כזה מין עצבים, על זה שצריך לעשות טרנספילציה, כי אני לא אוהב שיש בילד סטפ, הרי על זה מדובר. והנה יש פתרון, JSDoc, בלה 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 בלה. ואז ליטל דן קרא את הבלוג פוסט. ליטל דן הוא גם אישיות בתחום הג'אווה-סקריפט, וגם מאוד מאוד חזק בעולם ה-TC39. שמע כמו שם של ראפר. נכון, לא, ממש לא. ממש לא. דניאל ארנברג, הוא יהודי, דרך אגב, אבל כולם קוראים לו ליטל דן, הוא not little, כמובן. חמוד נורא, והוא כותב לי בטוויטר, תקשיב, יש לך פה טעות, אני אומר לו, וואי, איזה תודה, וזה ופה ושם, הוא תקן לי כל מיני טעות בבלוג פוסט, ואז הוא אומר לי, תקשיב, יש לי רעיון לאיזה פיצ'ר ב-TC39, שג'אווה-סקריפט יוכל, שיהיו אפשרות לטייפ אנוטיישנס בתוך ג'אווה-סקריפט, כדי שקוד, נניח כמו בטייפ-סקריפט, פשוט יוכל לעבור, אפשר יהיה להריץ אותו, בלי צורך לעשות בילד ולהוריד את כל הטייפ אנוטיישנס. הרי מה עושה טייפסקריפט? מוריד את הטייפ אנוטיישנס, ובודק את הטייפים, כן? אז הוא אומר, מה יקרה אם ג'אווה-סקריפט לא נצטרך להוריד את הטייפ אנוטיישנס, וזה פשוט יתעלם מהם. ואמרתי לו, אתה רוצה את זה בתור פיצ'ר ב-TC39? סליחה, אני כאילו, TC39... זה השאלה הבאה שלי. למי שלא יודע. בדיוק. סליחה. למאזינים. TC39 זה ארגון התקינה של JavaScript. Technical Committee 39 באיזשהו European Standards. זה התקן. מה זה? זה התקן בעצם. אקמה, European Committee משהו, לא זוכר. 39 מה? TC39 זה הוועדה שאחראית על התקן של JavaScript. הבנתי. הם אחראים על הגרסאות אקמה-סקריפט. בדיוק. והוא מאוד חזק ב-TC39, חבר בוועדה, והוא אומר, בוא נגיש את זה כהצעה לפיצ'ר בג'אווה-סקריפט. אמרתי לו, והוא אומר לי, אתה רוצה לכתוב את הדראפט הראשון להצעה, לפרופוזל? כאילו, אתה רוצה לכתוב פרופוזל? אמרתי לו, אתה צוחק עליי. אני אומר לו, זה חלום. חלום חיי. זה היה ביום חמישי, רביעי, משהו כזה, בסוף הוויקנד כבר היה דראפט ראשון. כן, לא, נו, זה באמת, זה חלום חיי, לעשות משהו כזה. זה מדהים. זה אשכרה, מה שנקרא, להזיז את המחט. ממש ככה. ואז לקח המון זמן, עד שהגשנו את זה ל-TC39, כי רצו את ברכת הדרך ממייקרוסופט. כי טייפסקריפט זה 800 פאונד גורילה פה, ואם מייקרוסופט יגידו, לא מעניין אותנו ההצעה הזאת, אז הסיכוי שההצעה הזאת תתרומם הוא לא מאוד מאוד גדול. אז לא קיבלנו את ברכת הדרך ממייקרוסופט לגרסה ספציפית, אלא לרעיון. אז היה המון דיונים, היה המון פוליטיקה שם, אני לא התעסקתי בזה, ובסוף הייתה ברכת הדרך, ובאמת הבלוג פוסט שפרסם את הפרופוזל היה של מייקרוסופט.
של דניאל רוזנווסר. ואז הגשנו אותו, וזה עבר לסטייג' 1. עכשיו זה תקוע כבר שנה. זה הולך לקחת המון. כן. למה? ככה זה עובד שם. ככה זה בירוקרטיה. יש הרבה הצעות. יש המון הצעות. ההצעות הגדולות הן מאוד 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 קשה להעביר אותן, וזו לא הצעה גדולה, היא הצעה ענקית. היא בסדר גודל של... Game changer, סוג של... Game changer. עכשיו, יש המון הצעות Game changer, אבל קשה נורא להעביר את הדברים הגדולים. הבעיה שזה קונסנזוס צריך להיות שם, ואם מישהו אחד מתנגד או שניים מתנגדים, אז פתאום זה... אף אחד לא מתנגד, אבל אתה צריך לחזור עליהם, וזה כל חודשיים הפגישות, ולא כל חודשיים מדברים על ההצעה שלך, כי יש מלא הצעות, אז דברים לוקחים זמן. ובסופו של דבר זה התנדבות של אנשים, אני לוקח מזמני הפרטי. כן. אז גם זה גורם לתהליך להיות איטי. טוב, אתה רוצה לשמוע מאיפה אני מכיר את גיל פעם ראשונה? נו, קדימה. אז אי שם נדמה לי ב-2015, הייתי בכנס של You Got to Love Frontend. אוי, ההרצאה. משהו כזה, כן, וזה על Old Gods, New Gods, משהו כזה, אם אני זוכר נכון. 2015. כן, נראה לי שאפשר למצוא את ההרצאה הזאת ביוטיוב, אם אני לא טועה. כן, אפשר, אני מת על ההרצאה הזאת. זו ההרצאה הראשונה שלי בכנס. 600 איש, הייתי וואו. והחלטתי שאני הולך כאילו בגדול, כאילו לעשות משהו משוגע. היו לי כל מיני רעיונות, כאילו, זה התחיל מ-BDSM, עם שוט, או כל מיני כאלה, ואז אמרתי, לא, אולי לא. ואז הגיתי את הרעיון הזה של, אני עולה לבמה, ואני אומר, תקשיבו חברים, אין לי הרצאה. התחלתי לפני חודש לבנות את ההרצאה, ואני מתיישב מול הפאורפוינט, אז זה היה פאורפוינט, היום אני משתמש בגוגל סליידס. אופס, אני מייקרוסופט. לא, גוגל סליידס, ואז אני מתיישב, ויש לי רייטרס בלוק, ואני לא מצליח לכתוב את ההרצאה, את זה, ולמחרת עוד פעם, ולמחרת עוד פעם, ואז יום לפני, אין לי כלום, בא לי להתקשר למארגנים ולהגיד להם, סורי, אין לי הרצאה. הכל בכאילו, כן. להירגע, הכל בסדר. ואז מגיע איזה, אני שומע דפיקה בדלת, נפתח את הדלת, ויש איזה זקן מאובק מהמדבר, הוא מוציא לי את הדיסק און קי, אז עוד היו דיסק און קיז, והוא אומר, הנה ההרצאה שלך, אסור לך להסתכל על ההרצאה עד הרגע נכון, ואז בפוף הוא נעלם, ונשאר הדיסק און קי. יפה, מלאך. ואז כאילו הכנסתי דיסק און קי, וההרצאה הייתה כולה באנגלית תנכית. כזאת. מה זאת אומרת? And thus spake old gods, there were old gods and the new gods. הרעיון היה, ועד היום רואים את זה. אני חוזר על זה. יש את אנשי הבקאנד, זה היה ה-old gods. הם היו רציניים, שקולים, זה קליקה כזאת מאוד מיושבת, שיודעת לעשות טסטים, יש לה מתודולוגיות וכך. ואז יש את אנשי הפרונט-אנד, שהם כלילים כאלה. יש שירה. ההיררכיה הזאת קיימת עד היום, דרך אגב. אני חושב שהיררכיה מוטעית. אוקיי? אבל יש את ההיררכיה של בקאנד יותר נחשב. מפרונט-אנד. אני חושב שזה... או פרונט-אנד זה קל. בדיוק, ואני חושב שזה, אני קצת חושב שזה להפך. זה לא, כן, אבל... עשינו בדיוק פרק על זה לא מזמן עם גיל פינק. בדיוק. מהמון סיבות זה, הסטנדרט, הרגיל הבקאנדי, מה זה? זה request response, request, או שאתה עושה query לדאטאבייס, או שאתה מעדכן את הדאטאבייס. זה כמו שאתה עושה. אז כאילו... פרונט הרבה יותר מזה. יותר מסובך, יש אנשים שם בעסק שלוחצים ועושים כל מיני דברים מוזרים. אז כן, אבל רציתי להדגיש את ההבדל הזה. ההרצאה הייתה ללא שום, לא היה לה שום פואנטה. אבל אנשים עפו עליה, כי היא הייתה כיפית, ומה שמעניין, שהיא דיברה בדיוק על הנושא הזה. על בילד, כן בילד, לא בילד, טרנספיליישן, לא טרנספיליישן, וכן הלאה וכן הלאה. זה היה ב-2015. חזית. חזיתי את הבילד, חזיתי את ה-dev server, דרך אגב, Webpack dev server וכאלה. כן, חזיתי אותם. אז זו הייתה הרצאה מטורפת. ומאז עשית כבר הרבה הרצאות. וואי, מלא. React Next, Node.TLV, לפחות פה בארץ. בארץ, כן, ואני מקווה גם להתקבל ל-React Next ו-Node.TLV השנה. לכו לכנסים, אחלה כנסים. React Next כבר sold out, אבל Node.TLV אני חושב שעדיין יש כרטיסים. אבל כן, גם בחול, NodeConf, BuildStuff, מלא. זה כיף.
איזה כיף. כן. יאללה, אני מציע שנתחיל את הפרק. טוב, יאללה. אז אמרנו הזכרת מקודם שאמרת שפיתוח פרונט הוא באמת מורכב, ובעיקר בשנים האחרונות, שזה אחת המהפכות, פיתוח פרונט. איפה לדעתך הבעיות שהוא הפך מלהיות כל כך מורכב? יש intrinsic complexity. complexity שהוא פשוט כי זה קשה. לכתוב פרונט-אנד זה קשה, כי אתה כל הזמן צריך להתעסק בסטייט, וב-user events, ולסנכרן אותם, ולסנכרן את הדאטה שיש לך, את הסטייט שיש לך פרונט-אנד, מול הסטייט שיש לך בבק-אנד, ו-optimistic state updates, ולא optimistic, ומה קורה עם exceptions, וזה מטורף. בשביל זה יש framework'ים, כמו React, Angular, Vue, Svelte, Quick וכן הלאה, שהתפקיד שלהם זה להקל במשהו על העניין. הכל סבבה. אחלה פריימוורקס, כל אחד עם היתרונות והחסרונות שלו, אני לא אכנס לזה. הם באמת מקלים על העניין, על המורכבות הזאת. אבל יש גם מורכבות שהיא במידה מסוימת accidental complexity. היא קרתה בטעות. והדרך הכי טובה זה לעשות create react app. היום זה כבר לא באופנה, אבל בואו נעשה npx create react app ונייצר react app דרך create react app, או דרך Next.js, או דרך Remix. כן. ותבדקו כמה קונפיגורציה יש. אני בדקתי, יש אלפי שורות קוד של קונפיגורציה בעולם הזה, ויש מלא טולינג שנועד לקרוא את הקונפיגורציה הזאת ולבנות את הקוד. כן. אני עוד זוכר את הימים שהיה לך HTML אחד, היה לך CSS אחד, והיה לך JavaScript אחד, ולא היה צריך טולינג, היית משנה את ה-JavaScript, עושה F5, נכון. וזה היה עובד, אוקיי? וזה היה נפלא, כי הבנת מה קורה. הבנו איך המערכת עובדת. ואז, ותכף נראה שהסיבות היו נכונות, פתאום נכנס הבילד סטפ בפנים, ומילא זה, אבל הקונפיגורציה נהייתה יותר ויותר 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 מורכבת. היום גאונים יכולים להבין את הקונפיגורציה הזאת. אני עשיתי עכשיו את המעבר מוובפק לויט בפרויקט שלנו. לקח לי יותר משבוע. כן, כן. זה נורא. זה מזעזע, ואני תלשתי שערות. אגב, למה הרגשת הצורך לעשות את זה? סתם סקרן אותי? האמת שעברנו מוובפק לפרסל ומפרסל לויט. ווובפק לפרסל כי רצינו סביבה עם HMR נורמלי וזה, ווובפק התחל להיות מאוד מאוד מסובך, ואמרנו בוא נבחר משהו, ועברנו לפרסל. פרסל אחלה בנדלר, אבל מסיבות שעדיין לא ברורות לי, בפרויקט שלנו היו לו מלא באגים. הוא היה עושה טרי שייקינג יותר מדי, כלומר הוא היה מעלים מודולים... מדהים. קוסם. מעלים את המודולים מהבילד, ומודולים שהיינו צריכים. כלומר הוא היה עושה יותר מדי טרי שייקינג. אז פעם אחת אתה עושה... קשוחה, כן. אז פעם אחת אתה עושה, מתקן את זה, פעם אחת אתה עושה workaround, באיזשהו שלב, אחרי הפעם החמישית ואז השלישית, אתה אומר, אתה מרים ידיים, ויאללה, נעבור למשהו אחר. ואני בזמנו עשיתי אינטגריישן טסטינג, נכנסתי אינטגריישן טסטינג, והשתמשתי בוויט, ונורא התלהבתי, אז אמרתי, יאללה, עוברים לוויט. נראה כאילו זה העתיד. כן, ב-HMR האמת שוויט... ויט מעולה ב-HMR. כן, הוא עושה את זה עם מודול, עם הנייטיב מודול של ה... בדיוק. למאזינים, מה זה HMR? Hot Module Reload. כן. זאת אומרת, כל פעם שאתה עושה סייב, במקום לרענן את כל העמוד, זה אוטומטית מתגלה לך בדפדפן השינויים שעשית. זה מדליק. זה עובד לא רע, כמובן לא כן, תמיד. אצלנו האמת עשינו, גם שקלנו מעבר בין וובפק לוויט, אבל פשוט כי הבילד היה לוקח לנו המון זמן. בסוף הפתרון שהגענו זה להכניס ES בילד בתוך הוובפק שלנו. העדפנו את זה, מאשר לעשות את כל המעבר, כי כמו שאתה אומר זה... ES בילד לצורכי TypeScript Translation. כן. אבל זה בדיוק הנקודה. אני מרים לך. יואי, כמה אפשר לדבר על זה ולהתעסק בזה, זה למות, באמת, זה למות, וכל פעם שאני מתעסק בזה, אני תולש עוד ועוד ועוד שערות. מזל שיש לי מלא. באחת ההרצאות שלך ביוטיוב, אז רואים אותך, הזכרת את זה שכשרוצים לעשות את המעברים האלה, אז יש תמונה של סרט טעימה כזה, לפני שאתה ניגש. The Horror, כן, אפוקליפסה עכשיו, The Horror, זה ממש ככה. ותסתכלו על JavaScript בבקאנד. שלא לדבר על הפחד מלעשות NPM update, או yarn up, אני חושב קוראים לזה ביארן. כן. הפחד, זה The Horror. הפחד של לעשות yarn up,
או NPM upgrade, הוא נוראי, כי עכשיו אתה מעדכן את כל ה-dev tooling שלך, ואנחנו מדברים על עשרות פקאג'ים, ואז אתה מנסה, ושום דבר לא עובד. Now what? עכשיו, ועוד 3 ימים הלכו לאיבוד. אז אנשים פשוט לא עושים NPM upgrade. עכשיו, תשווה את זה למצב בבקאנד, אוקיי? Node.js. אתה יכול לעשות NPM upgrade בלי בכלל לנפנף. היה לנו כלל בראונד פורס, בחברה שהייתי לפני, שכל פעם שאתה נוגע באיזשהו פקאג' אתה קודם כל עושה NPM upgrade. קודם כל, מעדכן את כולם. Assembler major. כן. פעם ב3 חודשים היה איזה בעיה, מתקנים, ממשיכים הלאה. כן. וואו, איזה אומץ, מייג'ורים ממש? כן, יש לנו טסטים טובים. הבנתי, אוקיי. כשיש לך טסטים טובים, לגמרי, זה פשוט אין פחד. בפרונט-אנד זה לא ככה. זה גם גיליתי השנה, בתור פעם ראשונה שאני עושה פרונט-אנד. זהו. כי זה הפתיע אותי. כן, זה גם הפתיע את הבוסים שלי. אגב, אמרת שאתה כותב קורס בנושא. כן, כן. על מה מדובר? יש לי איזה חלום. I have a dream. I have a dream. זה סקופ, חברים, יש לכם סקופ. לפתח קורסים בנושא front-end, back-end וכן הלאה. אני קורא להם from the ground, אולי לא, טוב, יאללה, fuck it. From the ground up. כלומר, ללמד איך דברים באמת עובדים. מהקונספטים ומהבנייה, ובוא, איך עובד פקאג', בוא נייצר נוד מודולס בעצמנו, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, כדי שאנשים באמת יבינו איך הטולינג עובד, או איך ריאקט עובד, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז זה החלום שלי, ואני התחלתי לבנות קורס בנושא של front-end טולינג. כן. שזה בדיוק על זה אנחנו מדברים עכשיו. כן. תראה, בתכלס, אנחנו מדברים פה על לוותר על איזשהו ביל סטפ. אבל אתה יודע, הוא לא שם סתם. לא. כאילו... נכון. למה יש את כל הקונפיגורציות האלה וכן הלאה? כי יש ביל סטפ. אוקיי? ואנשים לא מודעים לזה, כאילו, אין להם... תשאל הרבה מאוד מתכנתי פרונט, אין להם מושג מה קורה. הם יודעים שהם עושים NPM start או yarn start, ומשהו קורה, ואז הם יכולים לגשת ללוקל 3000. זה... אין להם מושג. קסם. קסם. מה שקורה זה שיש את ה-Webpack Dev Server או Vite Dev Server או Parcel Server, שעושה בילד לקוד שלכם, לוקח את הקוד שלנו, ומעביר אותו טרנספורמציות עד שאפשר להשתמש בו בבראוזר. ואז מגיש את זה כי הוא Dev Server. אז זה מה שהוא עושה. אז יש בילד סטפ, גם אם אנחנו מרגישים שאין בילד סטפ, יש בילד סטפ שמה הוא עושה, אוקיי? והסיבה שיש בילד סטפ היא הגיונית. בואו ניקח את הדברים שבילד סטפ עושה, אוקיי? ניקח קודם כל את הדבר הכי חשוב, בנדלינג. בראוזרים פעם לא היה להם מודול סיסטם. הם ידעו, היה סקריפט סורס, וזהו. כאילו, that's it. לא היה ESM, לא היה כלום. עכשיו, אבל אנחנו לא רוצים לכתוב את כל הקוד שלנו בקובץ אחד, זה קובץ של 30,000 שורות קוד. ימי הנוט פדלים. Oh, those were the days. Those were the days, כן. אז בנינו מודולים, אבל הבראוזר לא יודע איך לעשות את זה. אז מה עושים? בונים בנדלר שלוקח את כל הקבצים שלך והופך אותם לקובץ אחד גדול. זה מה שוובפק עשה. זה מה שבראוזריפיי עשה בזמנו. אז מכניסים מיניפיקציה ואגליפיקציה. זה לפרודקשן, אבל קודם כל, זה הבנדלינג. אז זה היה קריטי, אי אפשר היה בלי, ובנדלר הוא מסובך. ואז יש, פתאום היום עובדים עם טייפסקריפט, אז מישהו צריך לסלק את כל הטייפ אנוטיישנס מהקוד, כדי שזה יהיה ג'אווה-סקריפט, צריך להפוך טייפסקריפט לג'אווה-סקריפט, זה נקרא טרנספילציה. והדבר השלישי, ותכף נדבר על עוד כמה דברים, אבל אלה השלישייה הגדולה, זה היום JSX, אי אפשר, אפילו Vue משתמש ב-JSX, אני חושב שלא יודע אם סוולט, הרבה זה, אז צריך להפוך, אנשים לא יודעים, אבל JSX מתרגם לג'אווה-סקריפט, ל-React.create element. אז צריך לתרגם שוב, אז יש פה עוד טרנספורמציה של הג'אווה-סקריפט קוד לג'אווה-סקריפט. אז כל התהליכים האלה, הטולינג עושה בזמן הבילד. גם היה לנו בעבר, כן? היום הדפדפנים די הדביקו את הקצב, אבל אם כבר דיברנו על אקמאסקריפט וזה, אז היה לנו את בבל, שהיה הרבה פעמים עוזר לנו לכתוב באקמאסקריפט מאוד מודרני, אבל
סוג של מחזיר את הקוד אחורה, כדי שהדפדפן יוכל... זה היה אחד הדברים המדהימים. כן. הוא לקח קוד מ-ExpoScript 6, מ-ES6, ותרגם אותו ל-ES5, כי בראוזרים עוד לא ידעו לעשות. זה מת אבל, אנשים כאילו עדיין מתרגמים, זה מדהים. אני רואה קוד שלו, עדיין מתרגמים קוד ל-ES5. היום הדפדפנים באמת כאילו, אפילו... כאילו בקצב עוד יותר גבוה ממה שבאמת אנחנו משתמשים. לגמרי, רוב הדפדפנים יש להם פיצ'רים בטא של TC39, כי קודם צריך לבדוק שהם עובדים, ואז הם נהיים סטנדרט. אז המצב בבראוזרים הוא מדהים, לא צריך לחזור אחורה בפיצ'רים, זה מיותר היום לגמרי, אבל אתה צודק לגמרי, פעם היה צריך. אז פעם היה צריך בנדלר, ופעם טייפסקריפט, זה היום, אז כן, זה היה קריטי, חובה. בלי זה לא היינו מקבלים את המהפכה פרונט-אנד שהייתה לנו. זה היה הדבר הנכון במקום הנכון. היום יש אלטרנטיבות. יש אלטרנטיבות לכל הדברים האלה, כך שהיום, אם ממש ממש רוצים, אפשר להגיע לפיתוח F5. כלומר, שכותבים את הקוד, F5. כותבים את הקוד, ומי שיראה את ההרצאה, אני מדגים את זה. יש גם גיט-האב זה. מה האלטרנטיבות? בואו נלך אחד-אחד. בואו נלך לקלים. טייפסקריפט. אוקיי? קלים במרכאות. אז קודם כל, אם ההצעה שלנו תתקבל, אז אפשר יהיה לקחת בגדול קוד טייפסקריפט, ופשוט להריץ אותו בבראוזר. as is. כאילו אין צורך באלטרנטיבה, זה פשוט יעבוד. זה פשוט יעבוד. אבל אני לא מדבר על עוד 5 שנים קדימה. עד אז. בוא נדבר על היום, אוקיי? היום יש אלטרנטיבה, ואנשים קצת לא מבינים אותה. זה נקרא JSDoc, אני קורא לזה JSDoc Typings, שאנשים שקוראים לזה JSDoc Annotations. טייפסקריפט, מי שלא יודע, והרוב לא יודעים, יש לו שני סינטקסים. זהים ביכולות שלהם. סינטקס אחד, זה הסינטקס המוכר שאנחנו מכירים. function add, a נקודתיים number, פסיק b נקודתיים number, סגור סוגריים, נקודתיים number. כן? כולנו מכירים את הסינטקס הזה. הסינטקס הזה הוא לא תואם JavaScript. אני חייב להעלים את כל ה-type annotations משם. הסינטקס השני הוא JSDoc. JSDoc אומר שאני כותב function add a פסיק b, return a plus b, ולמעלה אני כותב משהו שנקרא JSDoc. זה קצת כמו, זה מזכיר את JavaDoc, זה בא מהעולם הישן של Java. סליחה שאני קורא לה Java, העולם הישן. אחלה שפה. ושם אני כותב שטרודל פרם A, שטרודל פרם A, מסולסליים number. אוקיי? שטרודל פרם B, מסולסליים number. בעצם שטרודל פרם number A, אבל לא משנה. כלומר, את הטייפ של הפרמטרים, אני שם בהערה, ב-JSDoc. זו הערה מיוחדת כזאת עם 2 כוכביות, סלש כוכבית כוכבית. וטייפסקריפט, אין לו בעיה. הוא קורא את ההערה, הוא אומר, אוקיי, זה פונקציה עם 2 פרמטרים, שהם אחד נאמבר, השני נאמבר, ועושה, וזה מה שאנשים מפספסים, ועושה טייפ צ'קינג כאילו זה טייפסקריפט. כלומר, בין אם אני כותב בטייפסקריפט סינטקס רגיל, ובין אם אני כותב ב-JSDoc, היכולות שלי מבחינת טייפסקריפט הן אותן יכולות, והטייפ צ'קינג הוא אותו טייפ צ'קינג. כלומר, אני יכול לכתוב קוד שלם באמצעות JSDoc, ולהעביר אותו טייפ צ'קינג, ואני אקבל את אותו טייפ צ'קינג שאני מקבל בזה, ואני יכול לבנות טמפלטים, ואני יכול להשתמש בכל ה-key-of, וכל היכולות הפסיכיות שיש לטייפסקריפט, עובדות פגז. אז בעצם הפלאגינים שיש לנו על ה-IDE של טייפסקריפט, הם יודעים גם לעבוד עם זה. פגז. כן, פגז. פריטייר יודע היום לעשות גם פריטייר ל-JSDoc. טייפסקריפט מראה לך סקוויגלי ליינס על JSDoc ושגיאות וכן הלאה וכן הלאה. אתה יכול אפילו, יש ב-VS Code, infer types from usage. שאתה כותב פונקציה, והוא רואה שהייתה קריאה לפונקציה, מי שלא יודע, דרך אגב, זה טריק מאוד נוח, אתה קורא לפונקציה, ואז אתה אומר, אוקיי, אני כותב את הפונקציה, כותבים אותה בלי הטייפים, ואז עושים עם המנורה הזאת, ואז בוחרים את infer types from usage, וטייפסקריפט משלים את הטייפים לפונקציה הזאת. זה פיצ'ר מדליק להעלה, חוסך המון זמן. אבל אם הוא מזהה שזה JS פייל, הוא משלים אותם ב-JSDoc. כלומר, הם באמת, שוב אני חוזר למייקרוסופט, אבל לא כעובד, הם באמת עשו עבודה מדהימה לעשות שהטייפסקריפט סינטקס והJSDoc סינטקס יהיו שווים ביכולת. ואז בעצם בבילד שלנו חסכנו את כל
חלק הזה של הטרנספילציה, כי אנחנו בעצם נשארים ב-JavaScript, אבל הטייפ צ'קינג עדיין נשאר. טייפ צ'קינג עדיין נשאר, בדיוק. אוקיי. מדהים. בראונד פורס בחברה לפני זה, עשינו את זה, עשינו JSDoc טייפינגס, עבד פגז. כי הסיבה שאני כאילו חידדתי למאזינים, כי תכלס יש פרויקטים שהטייפ צ'ק עצמו, הוא יכול להיות, רק שלעצמו הוא יכול להיות צוואר בקבוק, אם אני לא בונה אותו נכון, ועם פרים מאוד מסובכים וכו', נכון? זה לא חלק מהנושא, אבל פשוט רציתי... נכון, אבל אל תשכח שאנחנו לא מפספס, הבילד כבר לא כולל אבל את הטייפ צ'קינג אני צריך להריץ. כן. והדבר היחידי שיכול להריץ טייפ צ'קינג ולבדוק את הטייפים היום זה טייפסקריפט. כל ה-ES build וכל החבר'ה האלה, הם לא בודקים את הטייפ, הם מעלימים אותם. כן. אז היום יש איזה משוגע אחד שכותב את טייפסקריפט בראסט או בגו, whatever, אין סיכוי, הוא לא יעמוד במשימה הזאת, זו משימה בלתי אפשרית. טייפסקריפט כל הזמן מתקדמת. אולי מייקרוסופט יעשו את ההסבה קשה לי להאמין, אבל מי יודע, אולי. אבל כן, טייפ צ'קינג לוקח זמן. במיוחד עם טייפ סיסטם מטורף כמו טייפסקריפט. לא ראיתי אף שפה שיש לה כזה טייפ סיסטם מתוחכם. אז כן, אז זה פותר את הבעיה של טייפסקריפט. איזה עוד בעיות? למה עוד יש לנו בנדלינג? שוב, אני הולך על הקלים. JSX, סינטקס שהומצא על ידי פייסבוק, מטה, שמאפשר לי לכתוב סוג של XML בתוך ה-JavaScript. כן. אבל זה לא, עוד פעם, סורי על זה מסקרן אותי מה שאתה אומר. כן. זה לא שייך לריאקט, נכון? אמנם ריאקט הנגישו את זה, אבל JSX היה חלק נפרד, נכון? לא. אוקיי. JSX הומצא על ידי החבר'ה של ריאקט. וואלה. היה איזשהו רעיון לפיצ'ר ב-JavaScript שקראו לו E4X, ECMAScript for XML, זה היה עוד בימי ה-XML המדהימים, עד שזרקו אותו לטובת ג'ייסון. ועדיין אפשר להשתמש בו בפיירפוקס. אבל הפיצ'ר מעולם לא קיבל, הוא מעולם לא נהיה רשמי, הוא היה תמיד בדראפט. אז מאוד מאוד דומה, כאילו זה אותו רעיון, אבל זה לא נייטיב לג'אווה-סקריפט, והחבר'ה של מטה המציאו אותו, את ה-JSX, והם אמרו משהו מאוד פשוט. הסיסמה בימים הראשונים של JavaScript, של React, ובגלל זה אני מאוד אוהב את React, זה It's just JavaScript. אין שום דבר אחר. אין כמו בסוולט או בVue כל מיני תוספות. It's just JavaScript. והם אמרו, תקשיבו, ה-JSX הזה בסך הכל מתרגם לקריאה לפונקציה שנקראת React.createElement. זה הכל. מי שלא רוצה לכתוב JSX, תיאורטית יכול לקרוא המון פעמים ל-React.createElement, זה יעבוד אותו דבר. והם באמת כתבו בבל פלאגין, הבבל זה הטרנספורמר הזה, שיודע לקחת JSX ולתרגם אותו לאוסף קריאות ל-React.createElement. כך זה עבד. כך זה עובד עד היום. חוץ מהעובדה שכולם תומכים ב-JSX, אז TypeScript כבר יודע לעשות את זה, לא צריך את בבל, כדוגמה. כן. בבל, סליחה. וזה נפלא. עכשיו, Vue נכסו את זה, איך? הם אמרו, אם כתוב משהו בהדר או בקונפיג, אנחנו לא נתרגם את זה ל-React.createElement, אנחנו נתרגם את זה ל-Vue.whatever, createElement, לא יודע מה. אז הם נכסו את הסינטקס ומשתמשים בו לצרכים שלהם. כן. אוקיי, אז יש לנו foreign material בתוך JavaScript, הטאגים האלה, ה-XML tags האלה, שהם נוראים, כאילו הם דורשים טרנספילציה, הם דורשים טרנספורמציה. מה האלטרנטיבה? יש אלטרנטיבה. זה נקראת HTML tags או HTML template. מכירים את הפיצ'ר ב-JavaScript של tagged template עם ה-backticks? כן. כן? אז backticks מאפשר לך לעשות דולר מסולסליים. נכון. יש גם מה שנקרא tagged templates, שזה, אתה כותב foo ואז backticks. זה בעצם מריץ פונקציה. מה שאתה עושה זה, הוא מריץ את הפונקציה foo, ומעביר לה את כל הסטרינג, אבל בצורה כזאת שהוא ידע להתמודד עם הדולר מסולסליים וכן הלאה וכן הלאה. אז יש ספרייה שנקראת HTM, מהמילה HTML, שאתה כותב HTM, backticks, ואז את כל ה-JSX שלך בפנים. עם הקטן גדול בצורה של XML, כשאתה צריך, כמו ב-JSX לעשות מסולסליים, במקום לעשות מסולסליים, אתה עושה דולר מסולסליים. אז אתה כותב ב-JSX, אבל זה pure JavaScript.
אין פה צורך בטרנספילציה. הפונקציה HTM הזאת קוראת את הסטרינג, עושה את האינטרפרטציה, והופכת את זה לאוסף של React.create_element. זאת אומרת, אני בתוך קובץ JS, לא JSX. בדיוק, JS רגיל. אלטרנטיבה. היא אלטרנטיבה פחות טובה היום. למה? טייפסקריפט מכיר JSX, אז הוא יודע לבדוק טייפינג. כן. אין את זה ל-HTM, שזה חיסרון מאוד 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 גדול. יש color coding, כי מישהו בנה את הזה המתאים. יש אפשרות, כאילו יש לטייפסקריפט פלאגינים שיאפשרו לעשות טייפ צ'קינג את זה, אף אחד עוד לא עשה את זה. אבל האלטרנטיבה קיימת. כן. ומה בנוגע לקוד ספליטינג, HMR? בוא נתחיל לדבר על בנדלינג. אוקיי. זה היה ביג אלפנט אין דה רום. איך עובד בנדלר? בנדלר לוקח את כל הקבצים ומאחד אותם לקובץ אחד וגמרנו. כן. העניין הוא שהיום בראוזרים יודעים ESM. הם יודעים ESM כבר 3, 4, 5 שנים, משהו כזה. אז הם כבר אפילו טובים ב-ESM. כלומר, אם אני כותב import משהו from ./foo.js, זה יעבוד בבראוזר. אני לא צריך טרנספילציה. הבראוזר יעשה HTTP לקובץ, ויביא את foo.js ויעשה לו אימפורט. זה עובד. אוקיי? זה עובד מ-God knows what, 2017, 2018. אני זוכר שפעם ראשונה, הספארי היה הראשון שיצא עם זה, אני כולי התלהבות מנסה את זה. פתחתי להם באג, כי הביצועים היו על הפנים, הם גילו איזה ON בריבוע כזה, משהו שם בזה, ותקנו את זה. זה היה מדליק. אז כן, ESM עובד. אז למה אני צריך בנדלר היום? תחשבו, אם ESM עובד, למה אני צריך בנדלר? זה נכון, למעט כמה עובדות קטנות שהן מקשות. אחד, בראוזר יודע import from http:/, כי בראוזר, כל מה שהוא מבין זה http. כן. או /, כי זה בסוף מתרגם ל-http URL, כן? ברור. בראוזר לא מבין import משהו from lodash. כשאתה כותב לו lodash, הוא לא ילך לנוד מודולס, וכל השיט הזה. אין לו את האליאס, כאילו. אין לו את האליאס, הוא לא יודע לאן לפנות. כן. אוקיי? נוד ובנדלר, כשאתה כותב לו לודש, הוא הולך לנוד מודולס שלך, מחפש את הפקאג', יש אלגוריתם שלם של חיפוש, עד שהוא מגיע לקובץ עצמו שהוא צריך לטעון. כן. זה מה שאני רוצה ללמד ב-Front-end Tooling from the ground up. יפה. בראוזר לא יודע לעשות את זה. אז מה עושים? אז ואי אפשר לעשות טרנספילציה, להפוך את הלודש ל./node module/. מה עושים? הם עושים משהו מאוד פשוט, לא מאוד פשוט, יש פיצ'ר ב-HTML שנקרא import maps. פיצ'ר חדש יחסית, אבל היום כל הבראוזרים תומכים בו. זה ממש קרה לפני שנה. פיירפוקס, ספארי, כרום ונספחיו. שנקרא import maps. מה אומר import maps? אתה אומר לו, לודש, זה ממש JSON כזה, סקריפט טייפ שווה import maps, ואז אתה שם JSON, ואתה אומר לו, לודש, זה הקובץ הזה, HTTP, moment, זה הקובץ הזה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, אתה נותן לו את האליאס. אתה נותן לו את האליאסים. כן. אז כשאתה עושה עם npm install, תיאורטית יכול להיווצר קובץ שעושים לו import map, skip source, והכל עובד. אפשר, וזה עובד, זה באמת עובד. כאילו, זה לא סתם. וזה מדהים. אז הנה, 3 הבעיות הגדולות שעבורם היינו צריכים build step, אפשר לפתור היום. ובאמת יש לי דוגמאות לזה של קוד, פשוט עושה F5, וזה עובד, וזה עובד TypeScript באמצעות JSDoc, React באמצעות HTML tag templates, ובנדלינג פשוט, כי ESM עובד, עם קצת משחקים עם import maps. אז כאילו, בשביל להשתמש ב-ESM, כל מה שאני צריך לעשות זה לתת full path, כולל ה-file extension שבמקרה שלנו זה JavaScript. בגלל זה חייבים לכתוב .js. כן. זה קטע מעניין. דרך אגב, נוד אימצו את זה. בנוד ESM, כשעובדים בנוד ESM, אתה חייב לכתוב את הסיומת, .js. כי הם אמרו, אנחנו רוצים להיות בראוזר קומפטיבל. זה היה בימים של נוד החליטו להכניס ESM בתור נייטיב לרנטיים. היו המון דיונים על זה. יש לי הרצאה מדהימה, טובה על זה ברוורסים. המון פוליטיקות, המון כאב, המון
זה נורא מה שקרה שם, אבל בסוף יצא מה שיצא, ואני חושב שיצא טוב, ונוד אומר, אני רוצה להיות בראוזר קומפטיבל, לכן בנוד חייבים לכתוב .js. אי אפשר סתם לכתוב import from x.x, צריך לכתוב .x.js. תשמע, אז אוקיי, ESM זה היעד שלנו בתור מפתחים. אבל מה קורה עם CommonJS? הוא עדיין לא נעלם מהעולם. נכון. יותר גרוע מזה, יש CommonJS ויש Fake ESM, ותכף נגיע. אוקיי. כן. זהו, זה אחת הבעיות הגדולות. למה כולם לא עוברים ל-ESM לגמרי? ולמה עדיין יש את ויט? נגיע לויט עוד שנייה. לצערנו, רוב הפקאג'ים ב-NPM, ב-NPM Registry, רובם הם לא ESM, הם JavaScript. סליחה, הם CommonJS. CommonJS זה הישן, שבו אתה לא כותב import from, אלא אתה כותב const x ו-require. שזה המודול סיסטם הנהדר והנפלא של Node.js, לפני שהוא אימץ את ESM. ומודול אקספורטס, משהו כזה, נכון? מודול.exports, כן, כל מיני וריאציות על הנושא הזה. כן, בדיוק. רוב הפקאג'ים הם CommonJS. תכף נגיע לסטטיסטיקה. זה משתנה. יש איזה בחור מקסים, איך קוראים לו? לא זוכר, Worm, שמדי פעם מריץ את הסקריפט שלו על כל ה-NPM Registry, ובודק את הפקאג'ים שהם הכי הרבה downloaded, כאילו הפופולריים ביותר, ובודק כמה הם ESM. אנחנו כבר ב-15-20% פקאג'ים של ESM. הרבה מאוד פקאג'ים מחליטים להיות ESM only. הם אומרים, fuck it, אני לא תומך יותר ב-CommonJS, אני ESM. כל המודולים של סינדרס אורהוס, שהמון אנשים משתמשים, P-retry, P-זה, הם ESM only. ויש נטייה כזאת להיות ESM only, כי להיות דואלי, גם ESM וגם CGS, זה לא טריוויאלי, זה לא פשוט. כן. אבל עדיין, 20% זה אחלה, אבל 80% זה CommonJS, אז מה עושים? אני רוצה להיות buildless, no build, מה אני עושה? יש שתי אפשרויות. או להשתמש בוויט. ויט זה מה שהוא עושה. למה ויט מהיר? כי הוא עושה טרנספורמציה מינימלית על הקוד שלנו. הוא לוקח את הקוד שהוא ESM כבר, ואומר, זה אני משאיר as is. אבל אם יש אימפורט ל-Lodash, ו-Lodash הוא CommonJS, הוא יתרגם on the fly את Lodash מ-CommonJS ל-ESM. ואז, אם תסתכלו בוויט בבראוזר, בנטוורק ו-Development, אתם תראו אימפורט של כל מה שאתם מביאים. פשוט בערך מאות network calls לדב סרבר, כי הוא עושה טרנספורמציה מינימלית. כמובן, זה מאוד קריאות, אבל אנחנו עובדים לוקל הוסט, אז אין בעיה של ביצועים. באמת אין בעיה של ביצועים. אז זה מה שוויט עושה. אבל אם אין ויט, אז יש CDNים, כמו ESM.sh, כמו Unpackage וכאלה, שאתה כותב https://esm.sh/lodash. זה גדול. והוא מתרגם את lodash מ-CGS on the fly, מ-CGS ל-ESM, ועושה קאשינג וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז באימפורט מפ שאתה כותב, אתה כותב lodash נקודתיים, ומפנה ל-https של esm.sh. אלה שתי האופציות. יש לזה פתרון. יום אחד, הכל יהיה ESM, או הרוב, ואז לא נצטרך יותר את ה-esm.sh, לא נצטרך את ויט, ויהיה נפלא. אבל מה עם HMR? כרגע... HMR אין פתרון. HMR זה דבר נפלא. מה ויט עושה בעצם ב-HMR, בהוט מודול רילודינג? איך הוא טוען רק את המודול? איך הוא מחליף את המודול? כי כשהוא מחזיר ב-HTTP את ה-ESM מודול, הוא לא באמת מחזיר את ה-ESM מודול, הוא מחזיר את ה-ESM מודול עם כל מיני הוקים כאלה, שמאפשרים לו להחליף את הסורס קוד של המודול הזה on the fly. אז זה בעצם הפתרון שוויט עושה. אם אין לך בילד סטפ, אז כמובן אי אפשר לעשות HMR. יש דיבורים, זה רק דיבורים עדיין, ב-TC39, יש המון, ליטל דן הוא גם חלק מהעניין, ניקולו ריבאודו ועוד כאלה, שלוקחים את כל ה-ESM ופשוט מוסיפים יכולות של lazy loading ועוד כל מיני כאלה שאנחנו משתמשים בהם, ממש מנסים להכניס אותם לשפה, דברים מדהימים. והם רוצים להכניס גם HMR באיזושהי צורה, אני לא יודע בדיוק איך, ויש דיונים על זה ומגעים. אני מאמין ש-HMR מתישהו ייכנס ל-JavaScript פורמלית. נייס.
טוב, אז דיברנו בו בעצם על האלטרנטיבות, אבל אני רוצה שטיפה אפילו ננסה לצלול ולהבין, סבבה, יש אלטרנטיבות, אבל למה בעצם לא משתמשים בהם? אז נגיד, בוא נתחיל עם JSDoc. מה מונע ממני עכשיו להפוך את כל הפרויקט שלי לכזו, אפילו אם אני פותח פרויקט חדש, להתחיל מ-JSDoc? למה שאני לא אעשה את זה? שאלה טובה. בבקאנד אין מניע. אני הייתי פותח פרויקט בקאנד, ועשיתי את זה. בראונד פורסט עשיתי גיט אינית, פתחתי פרויקט בקאנד, הכנסתי JSDoc, זה עובד מדהים, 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 מדהים. לא לחשוב לבנות פרויקט Node.js עם ESM, עם TypeScript. זה פשוט נורא. זה עובד מדהים. מגיעים לפרונט-אנד, יש בעיה. אין מה לעשות, JSDoc הוא יותר ורבוז מטייפסקריפט, אתה כותב יותר, וזה לא כזה נורא אם אתה כותב פונקציה ולמעלה אתה כותב את הקומנט, זה לא מאוד נורא. אבל כשאתה מגיע, React במיוחד, הטייפים שם הם פסיכיים, ויש גם את הנושא הזה של, זה נקרא generic call invocation, אתה עושה foo, קטן number, גדול, ואז קורא לפונקציה, כלומר אתה אומר איזה טייפ, use state זה דוגמה קלאסית, אתה עושה use state number וכן הלאה. זה לא כל כך נתמך טוב, זה אפשר לעשות את זה, אבל זה לא... ואם אתה עושה את זה המון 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 בפרונט-אנד, ואתה עושה את הדברים האלה המון המון בפרונט-אנד, לצערנו, אתה מת עם JSDoc. ניסיתי לשכנע את החבר'ה של הפרונט-אנד שלנו בפראונד פורסט, להשתמש ב-JSDoc, אמרתי להם, תנו לי חודש. הם נתנו לי חודש, יאמר לזכותם, ואז זרקו אותי מכל המדרגות וחזרנו לטייפסקריפט. כי ממילא עושים טרנספילציה, אז תעזוב את הנובים שלך. כן. אז זה שם, אבל זה לא עד הסוף שם. אני היום הייתי מנסה שוב פרונט-אנד עם JSDoc, אבל כמובן אני עובד עם קוד קיים, אז זה לא משהו שאני יכול לעשות סתם ככה. אבל זו הבעיה. זו הבעיה בפרונט-אנד. בעצם DX. תמיד. כן. תמיד מתחיל ונגמר. Developer Experience, מי שלא... ו-JSX מול HTML tag templates, דיברנו על זה, אין type checking, שזה מבאס מאוד. אז יש חסרונות. אנחנו לא שם, אבל אתה רואה יותר ויותר ויותר הרצאות, ויותר ויותר בלוג פוסטים, ויותר ויותר אנשים חושבים לכיוון של no build. תראה את החבר'ה של סוולט, דיברתם על זה עם יואב גנבר. הם, את הקוד שלהם, הם כותבים JSDoc typings, כי לא בא להם לעשות טרנספילציה, ואני מבין את זה לגמרי. אז יותר ויותר רואים ניצנים של אנשים שנמאס להם מבילד. כן, בסוף הם אומרים, זה לא שאנחנו לא רוצים types, annotations, הם אומרים, אנחנו רוצים פשוט בצורה יותר נייטיבית. בדיוק. נקרא לזה ככה. בלי טרנספילציה. אז רואים ניצנים של זה, ואני מאמין שעוד 5 שנים, רובנו נעבוד בסביבה שהיא... no build. או no build, או almost no build. כן. למה שלא נתחיל להשתמש באימפורט מפס? האמת שלא ראיתי אף פרויקט, חוץ מהאתרים של ראונד פורסט. שם יש אימפורט מפס ויש ESM מלא, שם עשינו עבודה מדהימה בפרונט-אנד, ממש משתמשים ב-ESM כמו שצריך. אין מה לעשות, בנדלינג עדיין יותר יעיל מלהביא מאות מודולים ב-HTTP calls. יש דברים שמאוד עוזרים. HTTP 3 יכול להביא מאות מודולים מאוד מאוד מהר. יש HTTP סטטוס קוד שנקרא 103 early hints בפרודקשן, שאתה יכול להגיד, נניח אתה אומר, הבראוזר הולך לסרבר, אומר לו, תביא לי את ה-HTML הזה. הסרבר לוקח לו איזה 50, 100 200 מילי שניות לעשות סרבר סייד רנדרינג לדף. בוא נניח שאנחנו עובדים ב-Next.js וברמיקס, עושים סרבר סייד רנדרינג, זה לוקח איזה 100 מילי שניות, או 80 מילי שניות, או 50 מילי שניות. בזמן הזה, הסרבר יכול לחזור עם HTTP סטטוס שנקרא 103 early hints, ולהגיד לו, אתה רואה את כל המודולים האלה? אלה מודולים שאני מבטיח לך שאתה הולך לעשות להם אימפורט. כאילו פרילוד. בדיוק, זה פרילוד, אבל פרילוד לא ב-HTML, כן. אלא ולא ב-HTTP headers, אלא עוד שנייה לפני שזה ניתן. עוד לפני, אז עכשיו יש לו 80, לבראוזר יש 80 מילי שניות לטעון את כל החבר'ה האלה. זה המון זמן, במיוחד היום בימינו עם HTTP 3. אז יש המון דברים שעוזרים. האם זה יציל, האם לא נצטרך לעשות בנדלינג? אני לא יודע, אבל יש גם כל מיני הצעות לאיך עושים בנדלינג בצורה נורמלית, על ידי זיפ פייל באיזה פורמט מיוחד, זה נקרא Web Package או Web Bundle, אני כבר לא זוכר, או זיפ פייל בפורמט מיוחד, שפשוט מכיל את כל הקבצים שלנו
עם אינדקס, כלומר, הסרבר יוכל לגשת לאיזה קובץ שהוא רוצה. אז מה שיש לו בקש, סבבה, מה שאין לו, זה, אם הוא צריך את הכל, הוא פשוט מביא את כל הבנדל. אז זה מין איזשהו פתרון שהוא בין בנדלינג לזה. אתם רואים, יש ניסיונות להחליף את בינינו, כל הבנדלר הזה, זה סלוטייפ ודבק מגע, ומשתמש בעובדה שג'אווה-סקריפט היא שפה דינמית, ומשתמש בכל מיני טריקים נוראים, כדי לגרום לבנדלינג לעבוד. אבל אנחנו רוצים שזה יעבוד נייטיב. כן. זה כאילו, אני מדמיין את זה באמת, כרגע, אם אני מבין נכון, אני צריך לכתוב את זה עדנית, את האימפורט מפס, ואז אני אומר, כאילו, עצם העובדה שאני צריך לכתוב את זה... לא, יש כלים, אתה נותן להם את ה-package JSON אוקיי. אז כבר, אוקיי, מגניב, אז יש לי כבר כלים לפחות לתמוך. כן. אוקיי, דיברנו גם על JSX ו-tag templates, אבל איפה בעצם ה-drawbacks בלהשתמש ב-tag templates האלה? כמו שאמרנו, אין type checking, אנחנו לא שם עדיין. אם הבנתי נכון, זה הדרובק היחיד. זה גם בעצם בזמן הריצה. בביצועים, אוקיי, נכון. יש ביצועים, אתה כותב HTML tag, אז הפונקציה HTML רצה, ב-runtime, זה לא שיש טרנספילציה. אז הפתרון לזה הוא, יש באבל פלאגין, שיודע לקחת את ה-HTMLים האלה, ולהפוך אותם ל-React.create element, כלומר, הוא עושה בזמן קומפילציה את מה שזה. כלומר, אני לא חושב שאי פעם נוכל לוותר על build step, אבל כל עוד הוא בפרודקשן זה פחות נורא, וכל עוד הוא פשוט, הוא איזה סטפים כאלה, אני עושה את זה, ואז אני עושה את זה, ואז אני עושה את זה, ולא איזה אמלגמציה של 7,000 configuration files, אני חושב שהמצב יהיה הרבה יותר טוב. וכשהוא נקודתי, אז זה לא כזה נורא. כן. אבל שוב, רק לצורכי פרודקשן. אני מעניין אותי, ה-developer experience היא הרבה יותר ב-development mode. כן. חלום, זה vision. בגלל זה קראתי להרצאה towards a simpler JavaScript ecosystem, ולא... זה לא באמת, כאילו, רק אם אתה משוגע, kids don't try this at home. כן. אז נגיד ואני רוצה להתחיל לעבוד בצורות שהסברת. איך אני יכול להיות בטוח שהביצועים שלנו לא ייפגעו בפרויקט? הביצועים ייפגעו בפרויקט. בדבלופמנט הם לא ייפגעו. בדבלופמנט זה סבבה לגמרי. כן. לוקל הוסט, הכל טוב. כן. בפרודקשן חס וחלילה. לא הייתי נוגע בזה. I wouldn't touch it with a 10-foot pole, כי אני בחור רציני ואחראי. כן. יש את הטכנולוגיות כמו 106 early, אבל זה עוד לא שם, זה עוד לא בשל. אל תנסו את זה בפרודקשן. כן. שוב, אני מאמין שתוך 5 שנים, המצב יהיה הרבה. נהיה עם מספיק ביטחון. כן, ויכולות. פרונט-אנד מתקדם. כן. ואני חושב שהוא מתקדם לכיוון. בצעדי ענק. כן, ואני חושב שהוא מתקדם לכיוון של בילדלס. כן, זה האמונה שלי. לצערי, יש גם משהו שעוצר אותנו. כל הסוולטים, סליחה יואב, כל הקוויקים. כל התלויות. אם כבר יש, בוא נשתמש בזה לצרכים אחרים. ואנחנו רואים את זה. בהתחלה היה בנדלר שפשוט אסף, ואז אמרו, בוא נעשה אימפורט ל-CSS. What the fuck? כאילו, מה הקשר בין אימפורט ל-CSS לבין JavaScript? ואז סוולט עם ה-OView, עם הסינטקסים המוזרים שלהם, הכבידו על זה עוד ועוד, וקוויק עם זה. היום, אם אני עובד עם סוולט OView, אין לי פתרונות, אני חייב להעביר טרנספילציה, אני חייב לעשות בילד, ובילד מתוחכם וקשה ומסובך. אני לא באמת יודע איך הקוד שלי ייראה בפרודקשן. עם סוולט, אני לא יודע. עם ריאקט זה קל. את הטייפים אני מעלים, את האימפורטים זה בנדל, וה-JSX מתרגם ל-React.create element. בסוולט, בסוליד, בוויו, בקוויק, אין לי מושג. זה בעיניי נורא. כשאני כסיניור לא יודע איך זה קורה, זה לא בריא לי. יש לי כמה דברים להגיד על זה. קודם כל, תשמע, בסוף ב-CSS, זה, אם אני שנייה מקביל את זה למה שדיברנו ב-JavaScript, אז יש לנו גם SCSS למשל, או less, או כל הדברים האלה, שהם בסוף גם אותם צריך לתרגם ל-CSS, וכבר התרגלנו לעבוד גם איתם, כאילו יש לנו ספריות, אולי ספריות UI שלמות שמשתמשות בדברים האלה. נכון, וגם זה כבר, היום יש nested CSS, יש variables שהם הרבה יותר טובים מה-variables. נכון. היום תכלס... אבל ה-nested, אני חושב שהוא עוד לא common. או common בכל הבראוזרים, זהו, נגמר.
אוקיי. אז כאילו גם זה מת מבחינתי, SCSS. אז כן, יש כמה יתרונות קטנים ופה ושם. כן, אתה יכול לעשות פונקציות, בשביל זה שווה טרנספילציה? לא נראה לי. בינינו, אם תסתכל על כל הנטייה ההפוכה, על CSS in JS, הנטייה היא לפשט את ה-CSS ולא לעשות כל מיני דברים פסיכיים עם CSS. אז אני חושב שעם nested CSS ועם variable, שזה variable זה דבר מדהים ב-CSS, אפשר לעשות דברים מדהימים, אני חושב שזה good enough, ואני לא חושב שהיום צריך ל-SCSS ו-less וכאלה. יש גם את עניין ה-SVG, אנחנו תמיד יכולים לבוא ולהגיד, טוב, אפשר לעשות איזה... גם ה-import from, אני לא... import from SVG, זה אחת הבעיות הכי קשות שלי במעבר מוובפק לזה, זה ה-SVGs. איך זה עובד, איך זה, כל מיני ויט עושה ככה, פרסל עושה ככה, וובפק עושה ככה, God knows what. כל אחד עם אבל ספציפית ב-SVG, אני יכול לבוא ולהגיד, טוב, בוא נעשה image, שהסורס שלו זה SVG, או background image, לא משנה, אבל אז אין לי גרנולריות על ה-SVG, אני לא יכול לשחק איתו יותר מדי. כן, אבל האימפורט שלך, אתם יודעים איך import from SVG עובד? אף אחד לא יודע. אני בקושי יודע. אתה יודע איך import from SVG עובד? יכול לנחש, תיאורטית. בדיוק. אז זה העניין. אנחנו מכניסים כל מיני דברים, כמו CSS import, SVG import וכאלה, ואין לנו מושג. אנחנו סיניורים. אנחנו אומרים לדעת איך זה עובד. בבקאנד אנחנו יודעים איך דברים עובדים. אנחנו רציניים. אני רוצה את אותה רמת רצינות בפרונט-אנד. תן לי לדעת איך זה עובד. תן לי לדעת איך זה עובד. בגלל זה front-end tooling from the ground, אין לי קורס ואני כבר משווק אותו. בא להגיד איך זה עובד. אני חושב שזה חשוב. וספציפית לגבי מה שאמרת על React, אז קודם כל, אם אני צריך להשתמש, מה זה צריך? כאילו, כבחירה, אבל היום זה כבר לאט לאט הופך להיות סטנדרט, בכל המטה פריימוורקים למיניהם. הם בעצמם כבר יש להם קסמים משלהם, נכון? אני משתמש ב-image tag, ועל הדרך הוא עושה לי, יודע לסדר לי את התמונות, ולעשות להם קומפרס לפעמים, וכל מיני דברים כאלה, כל מיני קסמים, כמו שאתה קורא לזה. נכון. אז אני, גם שם אני חייב את הדברים האלה. איך אפשר לוותר על דברים כאלה, כאילו, כשאני משתמש למשל באמת הפריימוורק? אתה יודע איך אפשר לוותר? כשהם נשברים. כשאתה מחליט לא לעבוד ב-Next.js, אלא לעבוד במשהו אחר, אתה לא יכול. You're basically locked in. ואז Next.js מתחילים זה, ואז אתה מגלה שאתה יכול לעשות deploy רק בוורסל, כמו ששמעתי אנשים אומרים, ואז אתה מגלה זה, ואז יש איזו טכנולוגיה חדשה, ואתה רוצה להכניס אותה. אני ותיק במקצוע הזה. זה לא נגמר ב-Next.js, אני מבטיח לכם. ואז ככל שאתה משתמש ביותר ויותר ויותר ויותר, אתה יותר ויותר לוקטין, ואתה לא יכול, אז אתה תקוע בריאקט 18, ואתה תקוע ב-Next.js 13, ואתה תקוע בטולינג הזה, ואתה לא יכול להתקדם. והצעירים מגיעים ופותחים פרויקטים חדשים, ומשתמשים בכל הדברים המדליקים והחדשים, ואתה תקוע עם Next.js. נדמה לי בהרצאה נתת דוגמה כזאת על רמיקס, נכון? לגמרי. למרות שרמיקס מהבחינה הזאת הוא מאוד, אני אוהב את רמיקס, הרבה יותר מ-Next.js, יש פחות קסמים. אני מבין את הטרנספורמציה. אתה אומר, אל תיתנו לי קסמים, תנו לי להבין איך זה עובד, כי מתישהו יהיו לי סטרגלס. או כשזה נשבר. כן, ואני אצטרך להתמודד. זה נשבר, ואתה לא יודע. אבל תראה, בסוף הקסמים, זה לפעמים מה שעוזר לרתום מפתחים לפריימוורק שלנו, כי בסוף הקסמים, המטרה שלהם זה לעזור לנו עם DX. והיום, זה כמעט הדבר העיקרי שקובע, אם אני רוצה עכשיו להתחיל לפתח בפריימוורק או מטה פריימוורק כזה או אחר, אני כמעט אלך למקום שהכי נוח לי לפתח איתו. לגמרי, עד שזה נשבר. אתה מכיר את ההרצאה המדהימה של ריץ' שיקי, Easy versus Simple? אבל גם... אז אתה בחרת ב-Easy. ריץ' שיקי אומר, אף פעם אל תבחרו ב-Easy, תבחרו בסימפל. יפה. וסימפל, מה ההבדל בין Easy לסימפל? Easy אומר, זה קל, אבל זה הכל ככה. קל לי עכשיו. קל לי עכשיו, אבל הכל מחובר להכל. אני לא יכול לפרק שום דבר, אני לא יכול להוציא משהו וזה. סימפל אומר, לא. תהפוך את הקוד שלך ואת הטולינג שלך למשהו שהוא קומפוזיבל. פשוט, בא צעד אחרי צעד וכן הלאה, בלי קסמים. אבל נכון. וזה כל כך נכון. וכל עוד אתה, סליחה, אני אתן לך, אני מבטיח. זה הפשן, הכל טוב. וכל עוד אתה התחלת פרויקט והכל עובד טוב, בוא נדבר עוד 3 שנים. אתה תמות. אני אגיד לך מה יקרה עם הפרויקט שלי. כן. סימפל, זה כנראה עדיף,
אבל אנחנו בסוף מתכנתים עם בני אדם, ואנחנו נוטים לעשות שיטי קוד, וכשזה סימפל, ורוב הכוח הוא בידיים שלי, אגב, זה אחת הבעיות שיש לי עם ריאקט, וכשכל הכוח הוא בידיים שלי, ואין לי כמעט קונבנציות, ואין לי אבסטרקציות שקובעות לי איך אני, מה המגבלות שלי ואיך אני צריך לעבוד, מה שקורה זה שאני עובד איך שבא לי, לפעמים לא תמיד, גם מי שעושה לי קוד ריוויו, ואני יודע גם שעל קוד ריוויו יש לך הרבה מה להגיד, אבל גם מי שעושה לי קוד ריוויו לא בהכרח יודע לכוון אותי כמו שצריך, ואז, למשל, מה קורה בהמון פרויקטי ריאקט, אתה פותח קומפוננטה X, קומפוננטה Y, כל אחת כתובה איך שבא לך. נכון. נשמע שאתה תומך בזה. לא, חס וחלילה. סליחה. בוא נלך לבקאנד. למה זה לא קורה בבקאנד? זה פודקאסט לפרונט, אני לא... למה זה קורה בבקאנד? למה זה לא קורה בבקאנד? אני לא יודע איך זה בבקאנד. והתשובה היא מאוד פשוטה, זה קורה בבקאנד. אתה פותח את הקונטרולר הזה, הוא כתוב ככה, ואתה פותח את הקונטרולר הזה, הוא כתוב ככה. למה? כי אין סיניור שיושב ונותן הנחיות. אבל היום, מה זה סיניור? סיניור זה מישהו שיש לו ניסיון, והוא יודע לעשות דיזיין, והוא יודע לתת קודינג קונבנשן, והוא יודע להסביר לאנשים הפחות מנוסים, הנה, ככה צריך לעשות. זה מה שאני עשיתי ב-Roundforce, זה מה שאני עשיתי ב-Applitools, זה מה שאנחנו עושים במייקרוסופט. אני חושב שלהיות סיניור ברמה שאתה מתאר, זה לא טריוויאלי. אני מכריח אותך להשתמש ב-Next.js, תאמין לי, תוך שנתיים, הקוד שלך ייראה ספגטי, מה שלא יהיה, כי Next.js פותר לך, ועונה לך קונבנציות ברמה מאוד מאוד מסוימת. אבל כשפרויקט נהיה מורכב, אין ברירה, אתה צריך לבנות את הקונבנציות שלך עצמך, ואם אתה לא עושה את זה, הקוד שלך ייראה ספגטי, מה שלא יהיה. אוקיי? כי זה לא סתם... אז שוב, ההנחה שלך היא נכונה בבסיס. הבעיה המהותית היא איך כותבים קוד טוב. יש לי תשובות על זה, אפשר להפוך את זה לפודקאסט אחר, אוקיי? אני מסכים איתך על התפיסה שלך, פשוט, אני אומר, מה קורה במציאות? אבל מטה פריימוורקס לא פותרים את הבעיה. הם פותרים חלק. לא, הם רק מקלים, הם פותרים חלק קטן מזה, לא החלק המהותי. זה מה שאנחנו לא מבינים. מה שאנחנו לא מבינים הוא שהמטה פריימוורקס הם השכבה הדקה שנותנת לך את זה, אבל יש מאחורי זה הרים של קוד. הבעיה שלך בסופו של דבר זה בהרים של קוד. לא בו, לא פה. ואם אתה כותב נכון, ההרים של קוד שלך יכולים לעבור מ-Next.js ל-Remix, ל-Future.js, ל-Inconceivable.js וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? והשכבה הדקה, אתה עושה את השינויים בה. הבעיה שלך זה בערים של קוד, לא ב-Next.js. Next.js לא באמת, הוא כאילו, הוא פותר קצת, אבל בסופו של דבר יהיו לך בעיות. אני באמת בסוף חושב יש פה טרייד-אוף, אבל זה נבחן במבחן המציאות. זאת אומרת, כמו שאתה אומר, עד שזה נשבר. לא יודע, בוא נראה עד שזה יישבר, אני לא יודע כמה פעמים באמת נשבר לי הקוד view שלי נניח, כאילו, כי יש בו קסמים. לא בהכרח שאני חווה את זה בתדירות כל כך גבוהה, שאני אגיד, וואו, אני סובל, אני חייב עכשיו. אבל אז גיל אומר, כן, גיל אומר, בוא, אני אחסוך לך. עד שאתה לא עובר מבנדלר לבנדלר, עד שאתה לא עובר מטכנולוגיה לטכנולוגיה, עד שאתה לא עובר מ-view 4 ל-view 5, אוקיי? ושם יש major incompatibilities. ספציפית לגבי מה שאמרת... אני לא מכיר view, דרך אגב. זהו, ספציפית לגבי מה שאמרת ב-view, אז היה מעבר לפני שנתיים בערך, בין view 2 ל-view 3. כן, זה היה איזשהו חבלי לידה במעבר עצמו, אבל הם עשו את זה כל כך, כמעט על גבול הסימלס, זאת אומרת, גם view 3, לפחות בגרסאות הראשונות, תמך עדיין, זאת אומרת, backward compatible, ועזר לך לעשות את השיפטינג הזה יחסית לאט. ותראה כמה שנות אדם הם השקיעו בזה. זו הנקודה שלי. הם השקיעו המון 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 עבודה כדי שזה יהיה שימלס. אני אומר, לא צריך. קוד זה קוד. אם אין בילד, אין בעיה. זה פשוט קוד. It just works. אגב, אפרופו React, עם כמה שהם יתדרו מאוד בקטע הזה של אין לנו קסמים, או ממש קצת קסמים, נכון. הם הולכים להכניס עכשיו קומפיילר, לא? נכון, וזה מעצבן אותי, כי אני מת על React ו-It's just JavaScript, אבל יאמר לזכותם שהקומפיילר הוא אופציונלי, כלומר בדב אתה לא תצטרך להריץ אותו. זה קומפיילר שהוא אופטימייזר, הוא לא, אתה יודע, לפחות... כן, הוא, לפי מה שאני זוכר, הם רוצים להוריד פשוט את השימוש ב-use memo, use callback, זאת אומרת שזה יקרה כביכול מאחורי הקלעים, on the fly כזה. אז בדב אתה לא צריך, ובפרודקשן, כן. עכשיו אני כבר רואה מה קורה.
אני כבר רואה את הבלוג פוסט. How to ensure that the React compiler works on your code in a good way. כן. You must write it like this and like that, אבל תראה, otherwise, and you have this tool that shows you where it's... גיל, אבל רגע, אבל אתה יודע מה? הייתי בסיפור. זה שיחה חשובה, זה אמנם, זה לא בול יושב על הנושא שלנו, אבל זה שיחה חשובה, ובא לי שישמעו את זה. מאוד. לא סתם הם הגיעו למסקנה הזאת, כי הם הבינו שמפתחי ריאקט לא בהכרח מבינים מתי נכון לשים use memo או use callback, ולפעמים זה הפוך, זה דווקא עושה בעיות ביצועים. נכון. ואז הם באים ורוצים לפתור לנו את הבעיה הזאת. אוקיי. אבל הם לא פותרים את הבעיה, הם מכניסים קסמים שפותרים 90%. הם אולי יוצרים עוד בעיה. בדיוק, אני מבטיח לך. אבל השאלה איפה הכאב יותר חזק. אני מבטיח לך שיהיו בלוג פוסטים בנושא הזה, כמו שיש שם בלוג פוסטים על מה. ברור שיהיה. אתה משתמש ב-use memo ו-use callback. ואולי הפתרון של... אתה יודע, אני לא יודע, אין פתרון. העולם הפרונט-אנד הוא אוסף של בעיות מאוד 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 קשות. אין פתרון, אתה יודע, כולם היום עם סיגנלים, אבל סיגנלים לא פותרים את הבעיה. מובקס בזמנו היה אמור לפתור את הבעיה, לא פותר, אף אחד לא פותר את הבעיה. בפרונט-אנד יש בעיה קשה. וכל פריימורק מנסה לפתור את הבעיה בצורתו שלו. אין פתרון קסם. אוקיי? אז כן, זה אומר use memo, use callback. מחר הוא יטפל בקומפיילר, אבל עדיין יהיו את הנקודות שבהם זה לא עובד, ואתה תצטרך לעשות שינויים ידניים, ו-God knows what, כל מיני הינטים ל-React קומפיילר וכן הלאה וכן הלאה, ויש מישהו שצריך להבין את זה. אבל עכשיו אנשים כבר לא יודעים מה זה use memo, לא יודעים מה זה use callback, הם צריכים להבין איך הקומפיילר עובד, כדי לראות כשהוא טועה מה לעשות. אבל כבר איבדת את כל האינפורמציה על use memo ו-use callback, אז רק הסיניור הזה שקורא בלוג פוסטים לפני השינה, קרי גיל, יודע איך זה עובד ויכול לעזור לכל הג'וניורים המסכנים, ושוב נתקעת עם בעיית הסיניור וג'וניור. אין פתרונות קסם, ואני לא אוהב, ובוודאי אני לא אוהב פתרונות שהם קסם. אוקיי? אני מעדיף להבין איך הקוד שלי רץ. זה אני. טוב, נראה לי כיסינו את זה. סבבה, אבל תכלס, למה שזה כל כך ישנה לנו? כאילו בפועל עד עכשיו זה לא באמת הפריע לנו, אתה יודע, גם אם אנחנו לא... נכון. כמו שאמרת, יש לנו את הבילד סטפ הזה על הלוקלי, יש לי אחלה ביצועים גם ככה. אז מה זה מפריע לי? כי תמיד יש את המשוגע הזה שכן מכיר את וופק, והוא פותר את כל הבעיות. והוא לא באמת פותר את כל הבעיות, הוא כאילו עוקף אותם וזה, והוא המסכן שיושב שבועיים כדי לעבור מוופק לויט. ואחר כך יש קוד ספליטינג שהוא צריך להבין, והקוד ספליטינג נשבר, כי הקוד ספליטינג, כל ההנחיות שלך בתוך הקוד לקוד ספליטינג הן רלוונטיות והבדיקות שהקוד ספליטינג עובד כמו שצריך, רלוונטי רק לאותו קומיט. תלך 4 חודשים אחרי זה, הקוד ספליטינג כבר לא עובד, כי מבנה הקוד השתנה, ואתה צריך לעשות עוד פעם את כל המחשבות על קוד ספליטינג וכן הלאה וכן הלאה. כן. ואתה פתאום עובר מוופק לויט מהסיבות שלך, או אתה יודע, אני עשיתי את המעבר מויט, ואז היה ויט 4, אוקיי? וממש שנייה לפני שעשיתי את המרג' לפול ריקווסט, יצא ויט 5. אוקיי? אמרתי, שיט, כאילו, בוא ננסה. בוא נראה, נעשה upgrade לויט 5 ונראה אם זה עובד. לא, זה עבד, קיבלתי ארורים מפה עד להודעה חדשה. כלומר, מה שנקרא, that was the moment. אז אנחנו עדיין בויט 4. ומתישהו אנחנו נעבור לויט 5, אבל זה זמן. אותו דבר יהיה לך... רגע, לא הצלחת לעשות? אותו דבר היה במעבר... לא הצלחתי. לא השקעתי שעה, שעתיים. כן, ברור שבסוף... ראית שזה... ראיתי שזה לא עובד, ואמרתי, טוב, נשאר עם ויט 4. אותו דבר עם וופק, המעבר מ-4 ל-5 היה מעבר כואב לאנשים. אני בטוח שמרולאפ יש מעברים כואבים, הדברים האלה כואבים. אז מה אנשים עושים? הם לא משדרגים. כן. ספר את זה למפתחי אנגולה. הם נשארים עם Next.js 13, עם רולאפ גרסה 3, God knows what, זה, שנים. אבל אין בעיות עם בילד. אין, לא, הכל עובד, הכל, it's very easy. כן. הכאב יגיע, שאלה מתי. או שהוא לא יגיע, או שאנשים יישארו ב-Next.js 13. כן. וזה מה שאני חושב שיקרה. אנשים יישארו ב-Next.js 13, או whatever גרסה שהם, זה שנים. כן, אני חושב שכבר היום יש, באמת מדברים על זה שבסוף גם בנקסט יש הבדל משמעותי בין 13 ל-14, וכאילו מדברים על זה שאנשים באמת קשה להם לעבור. וחברה רצינית שואלת את עצמה, רגע, למה אני עבור מויט 4 לויט 5? מה זה נותן לי? כן.
הבעיה שאם אתה ממשיך עם התפיסה הזאת עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, באיזשהו שלב קשה לך לגייס אנשים. למה? כי הם אומרים, אני עובד בביט 4, אני כבר בביט 18. כן. ויש כל מיני יכולות מדהימות, וזה... כן. שמעתי על אנשים שעדיין עובדים עם אנגולר JS, למרות שהוא כבר... נדמה לי שהוא כבר דפריקטד, או שהוא ממש השנה. הוא מת, זהו. כאילו ממש הפסיקו גם את התמיכה בו. אני די בטוח, כן. אני חושב שיש אפילו עוד... אז זאת הסיבה, שאני באמת מאמין בסימפל, לא באיזי. אני אפילו חושב שזה יכול לעזור בעוד איזושהי אנקדוטה, שזה אפילו בסוף, כשאנחנו מדברים על קלאוד, אז זמן שווה כסף, תרתי משמע. ואם אנחנו מצליחים להקטין את זמן הבילד ב-CI שלנו, כאילו הורדנו את הטרנספילציה של טייפסקריפט, מודולים עכשיו, אנחנו מביאים אותם עם גרסאות, זאת אומרת, מופרדות, ואנחנו לא צריכים כל פעם לבנות אותם מחדש בתוך המודולים שלנו, כי הרי כל פעם זה עושה הש חדש לג'אווה-סקריפט שלנו, אז אנחנו מקטינים כנראה את הבילד טיים, וזה שווה כסף גם. לגמרי. דרך אגב, בילדלס, כשאתה משתמש ב-ESM נייטיב, אין לך את הצורך הזה בהשינג. הוא נעלם, כי הפקאג', המספר גרסה שלו, זה כבר ההש. אם ה-URL שלך כולל את מספר הגרסה, אז you're good to go. בדיוק. לא רק זה, עכשיו אתה מייצר גרסה חדשה של הפרויקט שלך, בעולם נורמלי של Webpack, Vite וכן הלאה, כל ההשים שלך משתנים, של כל הפקאג'ים. אין ברירה. בעולם של ESM, לא. אתה משתמשת בלודש 4.3.2, אז הקש של 4.3.2 עובד. כלומר, היוזר, כשאתה עושה דיפלוי לגרסה חדשה, לא צריך להוריד את כל הפקאג'ים. היוזר, הקליינט. לא צריך, רק את אלה שהשתנו. כלומר, אם שינית קובץ אחד בפרויקט ועשית דיפלוי, היוזרים שלנו יורידו רק את הקובץ הזה. בהנחה שיש להם את כל השאר בקש. זה לא קורה כשיש בנדלינג. בבנדלינג, כל דיפלוי שלך, בום, 15 מגה-בייט. כן. טוב, גם לא רק זה, אפילו אני אפילו לוקח, כאילו חושב על זה עוד יותר לעומק, שזה תכלס דברים שהיינו עושים פעם, כשעוד הייתי עובד עם jQuery, הייתי טוען אותו מ-CDN, שהוא בכלל לא שלי. אני לא משלם על ה-CDN. נכון. ואז בכלל כאילו... נכון. למרות שהיום זה מקובל לא לעשות את זה יותר. זה הטיעון. תשמע. אבל כן. אנחנו כמעט כל הפרק פה זה דברים שמקובל ועדיין לא... סטארט-אפ קטן, CDN זה החלום. כן. אז לסיכום, אתה אומר בעצם, בואו נחזור לשורשים, בואו נחזור ל-JavaScript דיינמיק. כן, ואני לא מדבר כאולד סקול, אוקיי? אני לא מדבר כאיש זקן, שהוא... כן. Those were the days. אני ממש לא, אני לא כזה, אני מת על ריאקט. כן. אוקיי, אני מת על כל הדברים המודרניים שיש היום בעולם הפרונט-אנד, הבק-אנד, מה שזה לא יהיה. אז כוונתך? משתמש בצ'אט GPT. וגיט-האב קו-פיילוט הענק. כן. איפה הייתי? אבל כן איבדנו משהו בתהליך הזה משנת 2000, שעוד באמת עבדנו HTML, CSS ו-JavaScript, להיום שהקונפיגורציה זה אלפי שורות קוד. איבדנו משהו בפשטות. ו-JavaScript פעם הייתה שפה פשוטה. לא פשוטה במובן היכולות, אלא באיך שהיא רצה. כתבת JavaScript, וכשזה רץ, הבנת איך זה עובד. איבדנו את זה. הלכנו לאיבוד בכל האימפורט CSS וסוולט והבילדים והטרנספילציות והקונפיגורציה והבנדלרים. אין לנו מושג. מעטים האנשים שבאמת באמת מבינים איך הקוד שלהם, מה הטרנספורמציה עד שזה מגיע לפרודקשן. מעטים האנשים, ואיבדנו את זה, איבדנו את הפשטות המופלאה של שפות דינמיות. אני מרגיש כאילו אני עובד ב-C# או ב-Java, כאילו. האמת ש-C# ו-Java הם שפות היום פגז, פשוטות. אני יודע, אם יש לי קוד Java, אני יודע איך הוא מתרגם לדוט קלאס פיילס ולדוט jar, וזה מאוד מאוד ברור. ב-JavaScript, אף אחד לא יודע. מעטים האנשים שמבינים איך הדברים האלה עובדים. ואיבדנו את זה. איבדנו את הפשטות. ובעיניי פשטות זה הדגל לפני, עמוד האש לפני המחנה. אנחנו חייבים להיות פשוטים, לא קלים. פשוטים. ואיבדנו את זה, ובילדלס זה רק התחלה של מחשבה על איך אנחנו חוזרים לפשטות הזאת של JavaScript. זה בא לי לחזור לימים של פשטות. טוב, אז תעזור לנו עם TC39. יאללה.
כן, בסוף אנחנו מאוד תלויים בכלים שאנחנו משתמשים בהם, כמו דפדפן וכו'. אז כל עוד הכלים האלה יעזרו, יתמכו בנו וביכולת הזאת להוריד בעצם את כל המעמסה שיש לנו, אז מן הסתם שהחיים שלנו יראו הרבה יותר ורודים. לגמרי. מגניב. אני דרך אגב, אני מאחל שהלוואי ונספיק לראות את הפרופוזל שלך בשימוש כמה שיותר מהר, כי במקרה היום ראיתי איזשהו סרטון של מנכ"ל NVIDIA שמדבר על זה שהולכים, כאילו לא צריך יותר מפתחים, וכל הכוונה של AI זה בעצם להפוך את הפיתוח למשהו יותר human, זאת אומרת, כל אחד יוכל להיות מפתח. זה מזכיר לי את הימים שאבא שלי היה בא ואומר, תגיד, כל הדיבורים האלה להביא למתכנתים הודים, שיעשו את כל העבודה של הישראלים, וזה נשמע מפחיד. זה נשמע 20 שנה, כן. זה נשמע שעוד כמה שנים לא תהיה לך עבודה. כן. אמרתי לו, אבל אל תדאג, הכל בסדר. איך ידעת? אני חושב אלא אם כן יהיה מהפכה באמת באמת משמעותית ב-AI, אבל המהפכה הנוכחית של ה-GPTים למיניהם, ה-Generative AI, זה לא שם, זה כלי מדהים. אתה לא רואה התכנות. כיף. אני משתמש בגיטאב קופיילוט ואני עף, אבל זה כלי. אני גם אוהב את השם של מייקרוסופט נתנו, זה קופיילוט. זה עזר כנגדו. אבל לבנות אפליקציה, אף אחד לא יודע לעשות את זה. כאילו, נקי. עדיין. אתה לא חושב לא נגיע לימים שבאמת תכתוב דיזיין ו... לא חושב. לא? לא. תשמע, בתור הקראפטסמן, אני מקווה שאתה צודק. כי זה הפאנט שלנו. אני די בטוח, שוב, יכול להיות עוד מהפכה. כן. לא, אתה יודע, מאז ימי בית שני, הנבואה ניתנה לשוטים וילדים, כן? אבל המהפכה הזאת, זה לא זה. דעה. מדהים. טוב, נקווה. היה לנו, לי לפחות היה ממש כיף. נקווה להיפגש עוד 20 שנה ולהגיד שטוב שטעינו. אני מה אכפת לי. טוב שגיל צדק. אני מה אכפת לי, אני עוד כמה שנים יוצא לפנסיה. לא, אבל אתה עדיין תכתוב קוד. כמו שאני מכיר אותך. עד הקבר. ומעבר לו. כן. חברים, היה לי סופר כיף, באמת, וואו, כאילו mind blowing הפרק הזה, אני חושב. זה כיף. אז תודה לכם שבאתם, ניר, איך אתה... היה באמת מעניין. לא שמתי לב שעבר כבר שסיימנו. כרגע השעון עומד על שעה 22. כן. היה באמת מעניין, מדויק, מרוכז, ותודה גיל תייר. תודה לכם. שמחנו לארח. היה לי ממש כיף. תגיע שוב בנושאים אחרים, כמו איך לכתוב קוד נכון. בבקשה, בשמחה. אז לפני שאנחנו מסיימים, קודם כל, אם אהבתם אותנו, ממש נשמח אם תשתפו את הפרק הזה, בכללי, את הפודקאסט שלנו עם עוד אנשים, כדי שעוד אנשים יוכלו ליהנות. כמובן, לייק, עוקב, נשמח לקבל גם פידבקים אם יש לכם, כל פידבק שהוא, וכמובן, המון תודה לגוגל קמפוס, שמארחים אותנו פה במתקנים המדהימים שלהם, באמת לא מובן מאליו, ואם גם אתם יוצרי תוכן בתחום שלנו, תחום ההייטק, מה שנקרא, מוזמנים לפנות אליהם ולשריין פה את המתקנים שלהם. זה בכיף, מה שנקרא. תודה רבה. עד כאן חברים. ביי גיל, ביי אדיר, ביי חברים. ביי ביי. ביי.